אני מוכרחה להגיד שאני תמיד מופתעת מחדש. אני הייתי בטוחה שהערב הזה יהיה מאוד משעמם. יושבים פה שלושה אנשים, כולם פחות או יותר... משעממים לאו דווקא, אבל כולם פחות או יותר חושבים אותו דבר. ונגיד עוד פעם משבחים כאלה ואחרים, וסך הכל כל הקהל המרתק הזה, שאי אפשר היה לחשוב עליו בירושלים. ברור רק את עוצמת העבר מההר אל השפלה, כל הערב הזה היה הופך למשהו מאוד מאוד האוהב והקופייה, מה שאני צפיתי, ואני רואה שאני לגמרי, כי הראייה שלי את ספר של דני היא שונה לחלוטין. מה שהוא ניסה לעשות ומה שהוא מצליח לעשות. אנחנו מסכימים שהספר מרתק. אני לא אכנס לרמת הפרטים של אמנון, אני קראתי את הספר הזה בהיעלם אחד, הוא ספר ארוך, הוא ספר מאוד מאוד מפורט. יש שם קטעים מדהימים מבחינת עושר הפרטים. רואים שיש לנו פה באמת מפגש מרתק בין חומרים היסטוריים שנשכחו ומשפטן ממש מובהק שיורד לרמת ראיות ותיקים והחלטות כאלה ואחרות ואמינות העדים. באמת תענוג צרוף. אבל אני רוצה לא לקחת אתכם אל הפרטים האלה, כי אני חושבת שלספר הזה יש גם איזשהו תפקיד היסטורי. התפקיד ההיסטורי שאני רואה לו קשור לחלוטין מזה שדיבר עליו פרופסור רובינשטיין. אמנון, אנחנו פה הרי על בסדר. אז אני חושבת שיש לנו, בדור שלנו, שתי נטיות גרועות שהן לא משותפות רק למשפטנים, ואני קוראת להן א', ההיסטוריות, זאת אומרת, אנחנו שופטים את העבר במונחים של מה שקורה היום, כל הזמן אנחנו מחפשים לקחים מיידיים למה צריך לעשות עכשיו. והדבר השני שקשור לזה זה הנורמטיביזם. אנחנו לא מסתכלים על מה קרה ומנסים להבין אותו, לשים אותו בתוך ההקשר שלו, ללמוד ממנו על דברים שהם אחרים, אלא אנחנו ישר מסיקים מסקנות. איך זה צריך להיראות היום בדומה? מה המשלחות לגבי... אז אני לא יודעת מה דני רצה, אני לא הולכת לשם. מבחינתי הספר הזה הוא סופר חשוב בגלל הדברים שמני דיבר עליהם. לפי דעתי הספר הזה, היתרונו הגדול על הארנק והחרב מבחינתי הוא שהספר הזה, להבדיל מהארנק והחרב, שהוא מאוד פולמי, כי הוא על דברים שקורים עכשיו ושדני מאוד ביקורתי לגביהם, מזלנו קצת השתנו, אז הוא יכול להיות יותר מפויס בגלל זה, אבל גם כמה שנים עברו מאז. אז, אבל הספר ההוא הוא ספר מלחמתי. הוא ספר שרב עם המהפכה, ואתם יודעים, אני בהרבה מאוד דברים שותפה לביקורת הזאת על המהפכה. הספר הזה, יש בו כמה, קצת מהדברים האלה, אבל בעיקרו הוא ספר אחר. הוא אומר לנו שאנחנו הגענו למהפכה אחרי תקופה קצרה יחסית. אבל הגענו למהפכה אחרי תקופה מאוד פורמטיבית של בניית מערכת משפט, ששכחנו אותה בגלל ההיסטוריות והנורמטיביזם, ודני מנסה להחזיר אותנו אל כמה דברים קריטיים ולהציג אותם באור שהיה להם אז, כדי להראות כמה דברים שהם רלוונטיים גם להערכה שלו, לדעתי, של מה שקורה היום. ואני... רואה שאני כבר לא אספיק, אז אני אדלג על חלק ממה שאני רציתי לדבר עליו, ואני אגיד רק, אולי אני אדבר על שתי תמות. אני רציתי מאוד לדבר, אני לא אספיק, למרות שאני חושב שזה מרתק וחשוב לעניין שלנו, על איך המשפט הישראלי התמודד עם השואה. כי אייכמן וקסטנר זה לא הכל, כי דני חושף שם בצורה מרתקת את נושא הטיפול המשפטי במשתפי הפעולה. זה באמת, קשה לחשוב על סוגיה יותר קשה לאנשים שמגיעים הנה ובונים את המדינה בין השאר, לא רק בגלל התשורה. זה צריך לזכור כל הזמן, בניגוד לאובמה בקהיר. מדינת ישראל לא קמה רק בגלל השואה. אם לא היה כאן יישוב שהקים מבנה לתפארת, אז גם אם הייתה השואה והיו 100,000 עקורים באירופה, לא הייתה קמה מדינת ישראל, כי לא הייתה כאן תשתית לקלוט אותם. זה לא נכון שהיא קמה בגלל השואה, אבל אין ספק שהחוויה של השואה ליוותה את המפעל הזה בשנים הראשונות בצורה קטסטרופלית, ואיך המשפט התמודד בזה, שאלה מרתקת, אבל אני, אין לי זמן ואני רוצה להגיד כמה דברים שהם מאוד חשובים. אז אני אוותר על השואה לעניין הזה. אני אדבר רק על המהלך של יחסי משפט פוליטיקה באופן גדול,
ואני אדבר על מה קרה לו. דני מתחיל, ובצדק, לא מהקמת המדינה. הוא מתחיל מהמאבק למדינה. במאבק למדינה, המשפט הוא זרוע של היישוב. הוא לא משפט ממלכתי, הוא לא שלטון החוק. הוא משפט של advocacy, הוא משפט של עבודה, הוא משפט של הגנה על היהודים שנתפסים, נחשדים, בצדק או שלא בצדק. הוא משפט של תנועה לשחרור לאומי. זה שונה לחלוטין ממשפט של מדינה. ואחד הדברים המרתקים שקורים גם לפוליטיקאים, גם למנהיגים וגם למשפטנים, הוא המעבר האיטי והקשה והלא מושלם, בחלקו לא מושלם עד עצם היום הזה, בין משפטנים שמשרתים תנועה לאומית בתנאי סכסוך, למשפטנים שמייצגים מדינה שבאוכלוסייה שלה יש גם חלק מהקבוצה שנגדה התנהל וממשיך להתנהל בצורות אחרות, הסכסוך הלאומי. זה חלק מה-DNA של המהלך שאנחנו מתארים. אי אפשר להבין את המשטר הצבאי ואת כפר קאסם. אי אפשר להבין אותם בלי להבין את העובדה הזאת. אוקיי, אז יש לנו בהתחלה שותפות סימביוטית בין המנהיגים ובין המשפטנים. המשפטנים עושים את העבודה המשפטית שנדרשת כדי לממש את העבודה של המנהיגים. בבתי המשפט ובכל מקום אחר, בלובים ובאדווקסי ובוועדות האום ובאונסקופ ובוועדה האנגלו-אמריקאית, המשפטנים הם זרוע. כמו שהיום המשפטנים של הפלסטינים, הם זרוע של תנועה לשחרור. הם לא משפטנים ממלכתיים, הם זרוע. וכך זה נתפס, כך זה היה. עכשיו, כשקמה המדינה, יש לנו מבחינה מסוימת חוקתית שבר. כי פתאום התפקיד של המנהיגים ושל המשפטנים משתנה. הם כבר לא מנהיגים של תנועה לאומית נאבקת, הם כבר מנהיגים של מדינה שבהכרזת העצמאות מקבלת על עצמה. דני פה עושה קצת קיצור, אני חושבת, ועושה כמה עמודים הוא נותן על זה, ועל ההחלטה לא לעשות חוקה וכל הדברים המרתקים האלה. אבל הכרזת העצמאות היא בעצם האמירה של המנהיגים של היישוב, זה המעבר בין אנחנו נציגי היישוב היהודי בארץ ישראל לאנשים שמכריזים על האופי של המדינה. ושתיתן שוויון זכויות וכל הדברים האלה, אבל גם תעשה קיבוץ גלויות וגם תעשה את זה, ומדינה יהודית בארץ ישראל, והסיפור, וכן נעשה חוקה, ואחר כך לא נעשה חוקה, ולמה לא נעשה חוקה, וכל הדברים האלה, הם דברים שהם חלק מהמעבר של הפוליטיקאים מתנועה לשחרור לאומי לגורמים ממלכתיים של מדינה שבדרך, שקוראים למיעוט הערבי להצטרף, וקוראים לאומות המעולם לתמוך, וקוראים לתפוצות היהודיות. מה קורה בשנים הראשונות ביחסים בין הפוליטיקאים והמשפטנים מבחינת תפיסת התפקיד שלהם? אני חושבת שהסיפור הזה הוא סיפור מרתק. מפני שקורה להם תהליך מאוד הדרגתי שאנחנו, אני מקווה, אחרי נקודת השיא שלו וכבר מתחילים לחזור. קורה תהליך מאוד הדרגתי שהמשפטנים שהיו מגויסים מתחילים להבין את תפקידם כגם שומרי סף. לא רק מגויסים. הן היועץ המשפטי לממשלה, גיבור מאוד גדול של הארנק והחרב, שגם בספר הזה אנחנו שומעים עליו. הן היועץ המשפטי לממשלה והן בתי המשפט צריכים עכשיו להבין את תפקידם באופן אחר, ועושים את זה לפי דעתי בצורה מעוררת השתאות. עם הרבה טעויות, עם הרבה פישולים קטנים, עם הרבה חיכוכים שהם לא במקום. חיים כהן באמת היה יועץ משפטי שלפעמים טעה, טעה בגדול, טעה בעצום. אבל הוא היה לו קונספט של איך הוא עובר מלהיות עורך דין של תנועה שבדרך ליועץ משפטי ואחר כך לשופט. והוא עשה את המעברים האלה בצורה, אני חושבת, מאוד מאוד מרשימה. לא דבר קל, לא דבר קל. אז מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד שהפוליטיקאים של הדור הזה קודם כל קיבלו על עצמם, למרות שלא הייתה להם מסורת כזאת, את העיקרון של שלטון החוק. הם קיבלו על עצמם את העיקרון הזה. הם נתנו ליועץ המשפטי את העצמאות שהוא רצה בה, כולל העצמאות וההבחנה בין העמדה לדין ובין ייעוץ וכל הדברים האלה, אבל מצד שני, גם הם וגם היועצים המשפטיים לא השתגעו.
הפוליטיקאים קיבלו אחריות ולא נתנו ליועצים המשפטיים שגם לא נתנו לזה לחרוג מתפקידם. אני חושבת שהפרשה היא סיפור דרמטי שדני מביא לנו, מפני שהפרשה היא המפלה של המעצב של מדינת ישראל, דוד בן-גוריון. המנהיג האולטימטיבי, האיש שבלי החזון שלו, בלי ההכרעה שלו בעד הקמת מדינה יהודית, ב-14 למאי לא הייתה לנו מדינה. כי היה רוב קטן מאוד בעד הכרזה על המדינה, היה לחץ בינלאומי אדיר על המנהיגות לא להקים את המדינה, לחכות, לעשות נאמנות, להגיע לפשרה. כי פחדו שתהיה מלחמה, ופחדו שיהיה עוד שואה, ופחדו שיהיה קטסטרופה. וארצות הברית, ברית המועצות תמכה גם אחרי החלטת החנוכה. ארצות הברית התקבלה. היא רצתה שלא תהיה הקמת מדינה. בן גוריון היה זה שאמר לא, אם לא עכשיו, אם מתי עכשיו, אין הזדמנות אחרת. הוא עשה את הדבר המדהים הזה, וכתב את הטקסט הנפלא הזה, הטקסט שכולם יכולים לחיות איתו, ממפ"ם עד החרדים, צור ישראל בלי וגואלו, כדי שכל היישוב היהודי בארץ ישראל יעמוד מאחורי הכרזה אחת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, עם שתי הצבעות. הצבעה אחת כדי לראות אם יש רוב, היה דחוק, והצבעה שנייה פה אחד, כדי לעמוד יחד על העיקרון של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, למרות שידעו שתהיה מלחמה, ולא ידעו בהתחלה איך היא תיגמר. זאת מנהיגות ברמה שאם לא הייתה לנו כמוה, לא היינו כאן היום. ואנחנו שוכחים את הדבר הזה. עכשיו, בן גוריון הזה היה מספיק חכם בשביל להבין שהוא צריך לתת ליועצים המשפטיים שלו, גם לישש וגם לחיים כהן, שהם ינהלו חלק מהדברים, למרות שהוא חשב שהם טעו לפעמים, ובהרבה מקומות הוא צדק יותר מהם. אבל הוא הבין שסדר מחייב שהוא לא ישלוט בהחלטות על העמדה לדין. לא רק בקסנר, היו את כל העניינים האלה, עם החרדים שאחרי זה ילדים ולא באו העדים ולא יודעת, כל מיני דברים שלא היו לכבודה של מערכת המשפט. אבל בן גוריון הבין שהוא צריך להרשות. עכשיו, בפרשה, אני חושבת שזה היה דבר יוצא מן הכלל. פרשה הייתה הדבר שבעצם סילק את בן גוריון מהמפה הפוליטית. זה הייתה סוף תקופה במובן האמיתי של המילה. אתם יכולים לעלות על הדעת משהו מסדר גודל כזה היום שלא עובר 20 בגצים? הפרשה הזאת התנהלה ברמה הפוליטית. היועצים המשפטיים הבינו שזה עניין פוליטי, למרות שהוא מוסך כעניין משפטי שצריכה להיות ועדה משפטית. כל זה היה קיים, כולם ידעו, כולם היו מספיק חכמים וידעו להגיד שמה זאת אומרת, בוודאי שזה שפיט, ואיך ייתכן שאין שפיט להחליט את הדברים האלה. לא שהם היו פחות חכמים מהמשפטנים שלנו היום, אבל הם הבינו שזה דבר שהלוז שלו הוא לוז של מנהיגות פוליטית. ובן גוריון הלך על זה, יכול להיות שהוא צדק משפטית, יכול להיות אולי אפילו שהיה משהו צדק ציבורית, אבל הוא הגיע לנקודה שהמפלגה שלו לא יכלה לעמוד במקום שהוא שם אותה, והם שלחו אותו הביתה. והם שלחו אותו הביתה, והדבר הזה קרה בלי המערכת המשפטית. אני חושבת שאנחנו יכולים רק לקוות שאנחנו נבין אם יהיה לנו עוד פעם מהלך כזה, שהמצב שבו ראשי ממשלה נופלים מפני שמעמידים אותם לדין הוא מצב לא בריא בשבילנו. זה לא יכול להיות. אתה רוצה להפיל ראש ממשלה, אז שהחברים שלו במפלגה שלו יעשו את מה שצריך לעשות כדי להפיל אותו. יש מערכת פוליטית. המערכת המשפטית לא צריכה להיכנס למקומות האלה. זה לא טוב למערכת הפוליטית, זה לא טוב למערכת המשפטית, זה לא טוב ליחסים. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה עוד דבר אחד להגיד. אני חושבת שמבחינה הזאת פה דני עושה את מה שהוא רוצה לעשות בצורה יותר יפה ממה שהוא רב עם המהפכה החוקתית בארנק ובחר. כי הוא אומר, לא רק אצלנו, לא רק במדינות אחרות, אלא גם אצלנו זה לא מוכרח להיות ככה. זה לא מוכרח להיות ככה, זה לא היה ככה. עכשיו אני רוצה גם להגיד למה זה קרה. זה לא רק המשפטנים. זה לא רק המשפטנים. זה שיתוף הפעולה הבלתי קדוש בין המשפטנים והפוליטיקאים. פוליטיקאים שלא מקבלים אחריות ומנסחים את ההחלטות שלהם כהחלטות שמאולצות או מתחייבות על ידי המשפט, הם אלה שמזמינים את המשפטנים,
כשהם לא בולמים אותם במסגרת הסמכויות שיש להם לבלום אותם, הם נותנים לגיטימציה לדבר הזה. המשחק הוא משחק מורכב. משפטנים ופוליטיקאים צריכים לעשות את מה שהם ידעו כל כך יפה לעשות לפני כמה שנים. אני רוצה להגיד עוד משהו אחד שכן קשור למה שקורה לנו עכשיו, אבל גם כן ברמה של לקח. בהכרזת העצמאות, ואחרי זה בהחלטה לא לחוקק חוקה, החלטת הררי וכו', הפוליטיקאים, באישור של בית המשפט, עשו החלטה אסטרטגית. הם עשו החלטה אסטרטגית שאת המאפיינים של המדינה, היחס בין המרכיב היהודי, מדינה יהודית בארץ ישראל, וזכויות האדם והדמוקרטיה, את זה הם משאירים למשחק הפוליטי, רוחני, תרבותי של החברה המתהווה בישראל. החברה הזאת שיש לה רוב יהודי, דתיים וחילוניים, שהם רבים ביניהם על מהי יהדות, על מהי יהודיותה של המדינה, כל הדברים האלה הם קריטיים. בית המשפט שיחק תפקיד מעניין, מעניין מאוד, בהיסטוריה של דת ומדינה וחזירים וחוקי הסמכה ודברים מרתקים בהיסטוריה, אבל היה ברור לגמרי שאת הדבר הזה אנחנו משאירים למשחק הפוליטי. זה לא הכרעות של בית משפט, זה לא הכרעות של זכויות אדם, זה לא הכרעות של משפטנים כמשפטנים, זה הליבה הפוליטית רעיונית של חברה שכוחה בהתהוותה. התהליך שאנחנו עוברים במדינת ישראל של הניסיון לחוקתיזציה, לא רק של מערכות השלטון כמו שרצה לנדאו, לא רק אפילו של איזושהי מגילת זכויות, אלא החוקתיזציה של חזון המדינה לדבר חקיקה משפטי מחייב שבית המשפט נותן לו פרשנות מוסמכת, הוא פתולוגיה שהרבות המייסקים שלנו דנו בה ודחו אותה. והם דחו אותה מסיבות מצוינות שקיימות עד עצם היום הזה. והנטייה שלנו לחשוב שכל שאלה אפשר וצריך ורצוי לתרגם לשאלה חוקית שהופכת לכן לשאלה שנידונה ומוכרעת, גם נידונה, לא רק מוכרעת, נידונה ומוכרעת בבתי המשפט, היא פתולוגיה של החברה הישראלית בשנים האחרונות. ואני חושבת שמה שדני מראה באושר הגדול שלו הוא שידענו את הדברים האלה באינטואיציה שלנו, ומשהו רק קרה לנו שוויתרנו על כל המנגנונים האלה של המיתון, של החלוקת האחריות, של ההבנה שהמשפט הוא חילוץ, אבל הוא לא יכול להחליף את ההכרעה הרעיונית הפוליטית. כל הדברים האלה אנחנו נוטים לשכוח, זה לא מחזק אותנו, זה רק מחזק אותנו. אז אני נורא מברכת את דני על הספר הזה, יותר מאשר על הספר הראשון השני. כי אני חושבת שהספר הזה נותן לנו את התשתית היותר עמוקה, דווקא מפני שלדעתי כשהוא מתאר את כפר קאסם, הוא לא שופט אותנו, לא שופט אותנו, אותנו. הוא לא שופט אותנו. הוא רואה בזה משהו מורכב כמו שזה היה. הלא יש לנו עימות, יש לנו סיני. יש גם קבוצות כמו שהראה יורם שחק, שבאמת החיילים בשטח כבר אז אמרו, אי אפשר להרוג את האנשים האלה שחוזרים מהקציר, הם בכלל לא שמעו שיש. והמערכת אומרת, אנחנו נעמיד אותם לדין, אנחנו נרשיע אותם, אנחנו נעשה דגל שחור. זה נכון שזה לא מספיק היום, אבל זה המון אז. וכשאתה עושה את הניתוח על ההיסטוריה הזה, אני חושבת שאתה מוציא אותו מההקשר שלו. אני לא מציעה שנחזור לזה עכשיו. יש לנו נורמות אחרות, ובהרבה מאוד מובנים טוב שיש לנו נורמות אחרות, אבל אני לא רוצה שאנחנו נשפוט אותם שהם לא הבינו. הם הבינו מצוין, הם פעלו בצורות מורכבות, שהיום אנחנו יכולים לשפוט אותם, אבל היום אנחנו במקום אחר. זה מה שאמר בית המשפט בערעור של קסטנר. אל תשים את עצמך, אל תעז לשים את עצמך, בנימין הלוי, ולהגיד שהאיש הזה מחר את נפשי לשטן. אל תעז לעשות את הדבר הזה. כשאתה מעריך מישהו שפועל בתנאים מסוימים, אז אתה תיתן לו את הכבוד שהוא החליט בתנאים שאתה לא דומה, אתה לא מדמיין, אתה לא נמצא בהם בכלל. ואם אתה לא שם, אז אתה תעצור את השיפוט. אתה לא צריך לשפוט את קסטנר. ומה שהוא עשה בהונגריה. אתה לא צריך לעשות חוק שמטפל במשתפי פעולה. אתה לא מוכרח לעשות לגליזציה של דברים שהמשפט איננו מתאים להם. אם אנחנו נזכור את האמת הזאת, שאני חושבת שדני מדהים לנו יפה מאוד, אני אומר שעשינו כברת דרך לשימוש מושכל ונכון במשפט,
לחברה שבסך הכל היא חברה שבעיניי עדיין היא מאוד מאוד מרשימה. תודה רבה.